אז אני מזמין אותך לשבת במקום נינוח ונוח ולקחת לעצמך את הדקות הקרובות כדי להוריד את העומס המנטלי מהיום שעבר עלייך. בלי לענות לאף אחד, בלי לפתור שום דבר, בלי לנסות להספיק עוד משימה לפני שהיום נגמר. פשוט תמצאי תנוחה נוחה. את יכולה לשבת, את יכולה לשכב, ואם נוח לך, עצמי בעדינות את העיניים. קחי נשימה עמוקה דרך האף ותוציאי את האוויר לאט דרך הפה. עוד נשימה עמוקה. ומבלי למהר שחררי את האוויר דרך הפה. ועוד נשימה אחת. תני לאוויר להיכנס ותני לו לצאת. אין שום דבר שאת צריכה לעשות נכון. את לא צריכה לעצור את המחשבות, את לא צריכה להכריח את עצמך להירגע. את רק מאפשרת לעצמך להיות כאן, ברגע הזה. ושימי לב איך עם כל נשיפה והוצאה של האוויר החוצה, את יכולה להרפות מעט ולהירגע. שימי לב ללסת שלך, אם היא מקובצת, אפשרי לה להתרכך. שימי לב לכתפיים, אם הן מורמות, תני להם לרדת מעט. שימי לב לידיים, אפשרי לאצבעות להיפתח. שימי לב למצח, תאפשרי לאזור בין הגבות להרפות. ולאט לאט להרגיש איך כל תא ותא בגוף שלך מתרווח לתוך המנוחה. אולי היום שלך היה עמוס, אולי היו אנשים שצריכים ממך משהו, אולי קיבלת החלטות, ענית להודעות, הקשבת, פתרת, עזרת, ניסית לא לאכזב. ואולי גם עכשיו יש בתוכך קול שמזכיר לך מה עדיין לא הספקת. אבל בדקות הקרובות את לא צריכה לטפל בזה. דמייני לרגע שכל מה שהחזקת במהלך היום נמצא בתוך תיק כבד שאת נושאת על הכתפיים. בתוך התיק הזה נמצאות המשימות, השיחות, ההחלטות, הציפיות, הדאגות וכל הדברים שלא הספקת. דמייני עכשיו שאת מורידה בעדינות את התיק מהכתפיים, לא זורקת אותו, לא מתעלמת ממנו, רק מניחה אותו לידך. הוא יוכל לחכות שם. את כרגע לא צריכה לשאת אותו. קחי נשימה עמוקה, וכשאת מוציאה את האוויר, אמרי לעצמך בשקט, היום הזה יכול להסתיים. שוב, לקחת נשימה עמוקה פנימה, ואמרי לעצמך, אני לא צריכה להחזיק הכל עכשיו. עוד נשימה פנימה, ובנשיפה להגיד מותר לי לנוח ולהרפות. מעולה. שימי לב מה המשפט הזה מעורר בך. אולי הקלה, אולי התנגדות, אולי המחשבה שאסור לך לעצור עדיין. את לא צריכה להילחם באף תחושה, פשוט לשים לב אליה.
לפעמים הגוף מתרגל להישאר דרוך גם כשהסכנה כבר חלפה. לפעמים היום נגמר, אבל הגוף עדיין מחכה למשימה הבאה, להודעה הבאה, לבעיה הבאה. את יכולה להגיד לו עכשיו, אני בטוחה ברגע הזה. אני נמצאת כאן. אני לא צריכה לפתור שום דבר בדקות הקרובות. קחי נשימה עמוקה ותרגישי את האוויר נכנס דרך האף, ממלא את בית החזה, מגיע עד הבטן, ובנשיפה דמייני שאת משחררת מעט מהמתח שנאסף בגוף. לא חייב את כולו, רק מעט. שוב, שאיפה פנימה, הגוף מקבל אוויר, ונשיפה החוצה, הגוף משחרר עומס. שאיפה פנימה, להכניס אוויר לגוף, ונשיפה והגוף משחרר עוד קצת עומס. מעולה. את לא צריכה להוכיח שהיום הזה היה מספיק. עצם העובדה שעברת אותו היא מספיק טובה לרגע זה. אמרי לעצמך בשקט, בקול רך ונעים, עשיתי את מה שיכולתי עם מה שהיה לי היום. ועכשיו מותר לי להניח את היום הזה מאחוריי. תני למשפט האחרון להישאר איתך רגע. דמייני עכשיו אור עדין ונעים שעובר דרך הגוף שלך. מתחיל בראש, יורד אל אזור העיניים, הלסת, הצוואר, אזור הכתפיים, הזרועות ובית החזה, כפות הידיים, לאזור הבטן, משם הוא ממשיך אל האגן ולרגליים. מתקדם ומגיע עד לכפות הרגליים. ובכל מקום שהאור עובר בו, את לא צריכה לעשות שום דבר. רק לאפשר לגוף לקבל את המסר, אפשר להוריד הילוך. אפשר לעבור מעשייה למנוחה. אפשר להפסיק להחזיק, ואפשר להרפות. קחי עוד נשימה עמוקה, ועם הנשיפה אפשרי לגוף להיות מעט כבד יותר, מעט רך יותר, מעט פחות בכוננות. היום הזה נגמר, ומה שלא הושלם יוכל לחכות. עכשיו את כאן, נושמת, ומותר לך לנוח. אמרי לעצמך בקול רך ונעים, אני משחררת את היום הזה. אני מחזירה לעצמי את האנרגיה שלי. אני בוחרת לסיים את היום הזה בשקט. קחי נשימה עמוקה, החזיקי אותה לרגע, ושחררי לאט. מצוין. אם את עומדת להירדם, את יכולה להישאר כאן ולאפשר לעצמך להמשיך לנוח. ואם את ממשיכה את הערב שלך, תתחילי להזיז בעדינות את האצבעות, בכפות הידיים, בכפות הרגליים. וכשתרגישי מוכנה, תפקחי לאט את העיניים, ותיקחי איתך את הידיעה הזאת. את לא צריכה להחזיק הכל כדי להיות ראויה. את לא צריכה להספיק הכל כדי שיהיה מותר לך לנוח.
מותר לך גם לחזור לעצמך. שיהיה לך המשך ערב נעים. נתראה בפעם הבאה.